Co je to? Pomerančovník. Pomerančovníky pro trpaslíky. Ecto puzim erca gamadim. אין את הפוז. יצא לנו פרדס. תגיד, את מי אתה אוהב יותר מכל איש פלאי? את אבא? את אימא? מתקו? את אחותך? ססטרו צ'יברטרה. את אחיך? אין לי אבא, אין לי אימא, לא אחות ולא אח. את חבריך? זאת המילה שמשמעותה לא ידועה לי עד היום. את מולדתך נעלה ממני ממקומה בעולם. כן. נעלה ממני מקומה בעולם. את היופי. אם כך איש זר ומוזר, מה אתה אומר? העננים חולפים הלאה. העננים מופלאים. הקלטתי לך מוזיקה אהובה שלי. אני חוזרת לפראג.
אחי! מה אתה רואה? רוצה לראות? בוא בוא! אישי! בוא! צריך להמשיך הלאה! רק תיזהר, אולי יש פה רק כבוד. To drink. Let me have coffee, you know, and you'll enjoy your food, Danny. To drink? Oh, but that's a shrub. Come with me. Felix, is there a car here in the home? What? What brought you here? The clouds passing by. You should build a house and plant a tree. Yes, an orange tree. את מי אתה אוהב יותר מכל, איש פלאי, תגיד.